Yo, yo! Yo, yo! My name is K.O. K.O. TV King! Today, I'm going to sing a career song in rap version. Its name is a career song. It's Hebrew song here in the land of Volva. Please subscribe to my channel and Abakaru channel. Good luck, motherfucker! פה בארץ חמדת הפות, ננצל את כל הזקפות. פה ניתן חזק מאוד, להביא ביד לא עוד. בוא נתחל בנות על השולחן ונקרע להם את קרומן. תיקו פין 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 בנשים שימשים, משהו מין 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 זה יותר טוב מסמים. תיקו פין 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 נעים נעימים, אז הוא מין מין מין, כבר הם נצאו ניצנים באש. יו, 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 it's this, I'm a career here in the land of Volva. I want to eat sandwich, אני רוצה לאכול קריר. תקופין, מין נשים, שם, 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 עשו מין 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 מין, כבר הם נצאו ניצנים, טו, בלאט.